שמעתי, דווקא לא מזמן. ועוד פעם לצערי אני אומר את זה. שהוציאו איזה שיר. שאני אגיד לכם, ששמעתי ילד בגיל 7 שר אותו. ואמרתי לעצמי, מאיפה? מה? איזה שיר הוא שר? מה זה המילים האלה? בוא תראה, בוא תראה. בוא תראה מה פספסת, בוא תראה. ילד בן 7. מזמזם לי אותו, אני לא מכיר אותו בכלל. אמרתי, מי מוציא שיר כזה, בוא תראה מה פספסת? בדור כזה, בוא תראה מה פספסת. דעו לכם, כותב הרב אליהו איתמרי, בספר שלו שבט מוסר, שהקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא בגיל 120 פה לכולם, שבן אדם ייפטר מן העולם, הוא יבוא ויגיד לו, בוא תראה, בוא תראה מה פספסת. אם היית שומר על הקדושה שלך, בוא תראה, אם היית שומר על הקדושה, מה היית מקבל? ילדים צדיקים, שפע, אישה צדיקה, הכל. אם היית שומר, בוא תראה. אבל היום, אומרת התורה, אלוהים של אלה שונא זימה הוא. יש משהו שהקדוש ברוך הוא שונא אותו, זה זימה. הניוף, התינוף הזה, שמראים לילדים קטנים, שילד גודל, אני גם גדלתי על שירים, אבל לא שירים כאלה. בוא תראה, בוא תראה. שמעתי את הזמר קובי אפללו. מה הוא אמר? שמישהו ייקח אחריות. אנחנו בתור הורים צריכים לקחת אחריות על השמיעה של הילדים, על הראייה שלהם. כי אומרים חז"ל, כל מהות האדם זה הקדושה שלו. כל מה הכל זה קדושת העיניים שלו. זה מה שהוא יראה. יצא אליי איזה בחורה לפני איזה חצי שנה. אמרה לי, הכל, אין לי כלום, הכל, אין לי ברכה בחיים, אין לי זיווג, אין לי שום דבר. אמרתי לה, מה יש לך אז? תגידי לי. לא מה אין לך, תגידי לי מה יש לך. היא אומרת לי, הבנו, אין לי כלום חוץ מהלייקים שעושים לי. אין לי כלום חוץ מהתגובות שאומרים לי. אין לי שום דבר חוץ מזה. אני ריקה. אני בחושך. אמרתי לה, צדיקה, כמה עוקבים יש לך? היא אומרת לי, אין לי הרבה. יש לי כולה 12,000 עוקבים. אמרתי לה, את יודעת כמה אנשים את מחתיאה ביום? שאת מעלה חס ושלום איזה תמונה, איזה סרטון פרוץ? כל החושך את מביאה על עצמך. את אחראית לעיכוב של הזיווג שלך. את אחראית לכל מה שעובר עלך בחיים. כי את מביאה את הצרות על עצמך. אמרתי לה, חוץ מכבודך, מה זה נהיה שוק בשר? מה זה בנות ישראל חס ושלום, חס ושלום? בנות ישראל הקדושות נהיו הפקר? אני מדבר לך כמו על אחותי. תוציא את הדבר הזה מהחיים שלך, ותראי איך יהיה לך הכל בחיים. מה זה? והיית משוגע ממראה עיניך אשר מה? אומר פרשת כי תבוא, הקדוש ברוך הוא אומר בפרשת כי תבוא. היית משוגע, משוגע ממראה עיניך אשר תראה. בוא תראה, היא אומרת. כל הבעיות היום בדור, הנפשיות, נהיו אנשים משוגעים בגלל מה? מראות העיניים. והיית משוגע, חולי נפש, ילדה בת 20 לוקחת כדורים, קלונקס. למה? בגלל שלא שמרו על הקדושה של העיניים. והיית משוגע! בן אדם השתגע! ממה? מהמרות של העיניים. אני אומר לכם, אין יום שאני לא שומע דברים, זוועות, שהנוער היום עובר. טלפונים שמגיעים אלינו מכל רחבי הארץ, וגם מחול. ואומר רבי אהרון רטה, בספר טהרת הקודש,
מי הוא שומר אמונים לשם? מי הוא הבן אדם שהשם אומר, אוי, הוא שומר לי אמונים, הוא לא עוזב אותי, בשביל תאווה. מי הוא? אומר רבי אהרון רטה, זה מי ששומר על העיניים שלו, הוא שומר אמונים לי. ככה אומר הקדוש ברוך הוא. אומרת לי, הקדוש ברוך הוא שרוף עליי, מת עליי, מטורף עליי. אני יודעת את זה, אני מרגישה את זה רבנו. את לא מרגישה את זה. לא צריך להיות צדיקה בשביל... אני לא צריכה להתכסות, אני צדיקה גם בלי זה. יותר צדיקה מאלה שהולכות שם אתה יודע איפה. אמרתי לה, לא, זה לא מה שהתורה אמרה. את מדומיינת. פועל עליך כוח המדמה שאת צדיקה. את לא צדיקה. מה, אבל אני שומרת ואני עושה ואני זה. שימי הכל בצד, תשמעי רק על הצניעות. זהו. הכל. אומר השם, את מחתיה את הבנים שלי. את מחתיה את בני ישראל. את עם ישראל שלי את מחתיה. הבחורה הזאת, זאת שדיברה איתי אז בסוף השיעור, היא מחקה לידי את החשבונות, את הכל, היא אמרה לי, אני רוצה חיים חדשים. אמרתי לה, אם היית יודעת מה עובר בתוך ראש של גבר, שהוא רואה אותך ככה, בצורה הזאת, בחוסר צניעות הזאת, אני מבטיח לך, היית מתאבדת. לא היית מאמינה שזה הגבר שעומד מולך, שזה מה שהוא חושב עלייך. לא היית מאמינה. היית משוגע. אנשים משתגעים כבר.